מכבי, צעיר, בהפנינג פתיחה. הגיע הזמן, ההפנינג כאן, רביעי לתשיעי כבר מגיע. תחנה מרכזית, שער כחול, יש שם מה לאכול. תרשמו על הדף, יהיה מטורף, אוגה בוגה כאן. שישי ושישי, יש פעולה, הנה אני בא. אין מה לעשות בבית, בוא להפנינג. מי שלא בא הוא אמבט חד גבה. משכבת ג' עד שכבת ח', כולם יודעים בנות ובנים שבע וכי שווים.